מפסר קלוש עוד אמרו. רציתי לשאול שאלה, יש מצווה, אם בן אדם אבל, יש מצווה להיות בצער? אין מצווה להיות בצער. כאילו צריך, כשהולכים לנחם אבלים, למעשה, אם האבל יכול לשמוח קצת ולחייך באבל, אז זה טוב, כאילו. רבו אמר חזרות. דווקא חזר אמרות, אם הוא לא מבודד מנהג האבלות, כאילו, טבע האדם שהוא יהיה בצער, כשנפטר לו אדם קרוב, אז שהוא בצער. אבל אין מצווה כזאת להיות ממש בצער. אני אגיד לך, זה גם לא כל כך פשוט, אתה יודע למה? צריך לתת מקום לזה גם, כן. אתה יודע למה, אני מתחיל. כי חזל, למשל, עושרים, יש כל מיני הלכות שבשבעה, בימי השבעה, אחר כך ב-30, בשנה, שאדם לא יימנע מלעשות כל מיני דברים, למה? שלא יסיח דעתו מהאבלות. יש כזה, זה... כן. עכשיו, מה חזל אומר לנו? לפעמים אתה אומר, אין מצווה להיות בצער, אבל לפעמים בן אדם לא בצער, לא בגלל שהוא באמת דרגה רוחנית מאוד גבוהה, הוא פשוט אטום. אנחנו, לא, אני לא מדבר על משאר, אנחנו לפעמים פשוט אטומים. לא מרגישים בכלל את הנקודה הזאת. לפעמים זה היה לפעמים. מה? לפעמים זה היה לפעמים. לפעמים זה היה לפעמים, כן. אני מסכים איתך. זה היה הרע הזאת. לכן, לצערנו, הרבה פעמים, מה שהאבלים, אנחנו, כן, לא מרגישים את הצער, זה לא... בא מזה מדרגה רוחנית, הפוך, זה בא מחסרון. איך אני יכול לדעת עם מה שאני מרגיש, כי אני לא חווה מציאות של ביזיונות כבר, הייתי חווה בעבר, והיום אני לא חווה אותה. איך אני יכול לדעת אם אני לא אטום? אתה לא אטום. לא אטום? אתה לא. בוודאות? יש לי הסכמה מאלה שלך גדול. אפשר להגיד לרדה.